שלום, שמי פוצ'ו, ואני איש כזה שכותב סיפורים. את הספר על אב ועלדה כתבתי בגלל הדקלום על אברהם, אל תלך לשם, כי הזאב יטרוף אותך יופי. אז חשבתי, בואו נכתוב עוד סיפורים כאלה דומים שמאפשרים לילד לצעוק, ואני אקרא לכם עכשיו שיר על פילה אחת לקקנית, ואתם בסוף כל שורה תצעקו פשוט אתם יודעים? כן. פילה זקנה כבת הרגישה לחץ ברה, הטיל פנה למרפא, הגיע חיש החותנה, בדקה אותה מול אמר, אמרה לה, את נראית בריא, פתחי הפה, אגידי. אז הפילה ששמה פלטה מפי הקול של אמרה אז האחות פשוט בלט, חווי אתכם הנה, וכאן יש הערה. האמת היא, לפעמים לסופר היו הערות, האמת היא ששמה האמיתי של הפילה לא היה לאה, אלא חיותה, אבל זה לא הסתדר עם החרוז, אז שיניתי קצת. אין דבר, נכון? לא. כעת אחרי מה צועקים? כי זה ספר לפי האלף בית. לכל אות ישנה הצעקה שלו. אז עכשיו כשאבא את האור כי אז חמותה לחבו התחבא עם אבו בסלסלה הצאו חיכו השתיים אתרה וכשאבא סוף סוף הם לחשו 3 לא, אם הם לחשו אז בלחש, אם צריך לצעוק אז תשגעו לפי התוכן, כן? וכשאותם מההתחלה, מהאמצע, וכשאבא סוף סוף בא הם לחשו 3 יופי, ובקפיצה עשו לו אומרים שזאת היא אסי שלמכנסיו החורף של אבא. ויש כאן לכל אות ואות ישנה הצעקה שלה עד ת' ספר א' ב'.